שלום לכולם, אנחנו בשוק מחנה יהודה ואנחנו במסעדת אזורה המיתולוגית. עכשיו אנחנו ניכנס לחפור להם בסירים. אנחנו פה עם שוש ובאנו לחפור בסירים שלכם. יואו, איזה התרגשות. יואו, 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 תן לזה כמה מילים. זה מי, זה בעלי? תראה, זה ליוטיוב, ליוטיוב. אוקיי. אני רוצה מעלה גפן האלה, זה צמחוני, נכון? זה עלה גפן? לא, לא, אחר כך אני אשב, יאכל, הכל. תראו את הפתיליה, הכל בישול על פתיליה, יאללה, דבר אליי, דבר. הכל בישול איתי, אזורה, קמים ב-3 בבוקר, מבשלים. זה בישול ארוך, אז צריך לקום מוקדם. זה 6-7 שעות על הפתיליה. אנשים באים בשביל האווירה, אבל גם בגלל הפתיליה. מה זה, את הסירים שם אתה לא פותח לי? זה הפקרות? איפה החמוסטה? תראה לי את החמוסטה. היום לא עשינו, עשינו מצפוני, שזה דומה לחמוסטה. זה עם קישואים סלרי ומנגול. איזה יופי. וזה קובה סלק. יש לך משהו צמחוני? אתם משוגעים כמוני? כן. כן? מה? יש את הממולאים, יש אורז, עם מטריות, ויש שוויץ, ויש מג'אברה, וסלט, וחומוס, וטחינה, ו... נראה לי שאני אתיישב. עכשיו? יוצא לי כבר רוק מהפה. מי זה היה אזורה, חבר'ה? אבא שלי, שהוא נמצא פה. לא נכון! יש פה תגלית, גבירותיי ורבותיי. הנה אבא אזורה.